כבר איזה 3 שעות ולא עושים כלום, ועוד שנייה חתונה שלי באביה. תתחילו לראות רעיונות. מי יש רעיון? אין מה לעשות, דידי, רק רוצה לרקוד. לא, מה הקשר? מה זה הזבל הזה? זה חתונה, מה הקשר? זה שיר קצבי, הם אוהבים אותו, ומה נעשה להם חזנות? יש לך רעיון אחר יותר טוב? טוב, אוקיי, בסדר, נעשה את השיר הזה. בוא נעשה את זה בחלקים אבל, כאילו, אני אגיד שורה, תגיד שורה, אתה תגיד שורה, נזרום כאילו. טוב. בבית ספר אריאל הכל החל, לכיתה ב' הגיע אורח. בכיתה אביה חמודה ותמימה, ואילי כבר מאז מתגלח. נו מה הקשר? אורי, זה חתונה, זה לא מתחיל. הוא גאה באיזשהו שעיר. אבל מה הקשר? כל המשפחה, כל הדודים יהיו שם, פדיחות. צחוקים, מה? צחוקים הוא אומר לי. בוא ננסה להמשיך. ממשיכים. מלכת הכיתה בחשבון היא טובה. את האצבע היא לא עוזבת. נו אורי, מה עובר עליך? אבל זה נכון. אבל זה החתונה שלהם. והיא כבר לא מצאת את זה בכלל. מה זה משנה? עזוב, לא טוב בכלל, בוא נתחיל מההתחלה. בוא ננסה. קצין בצבא מצא לו אישה שתואר ראשון מסיימת. חכמה ומסורה, יפה ועופה. רק חבל שממנו היא מבוגרת. חבל שהזמנו אותו. תאמיני לי. באמת אורי? באמת? אתה בטוח שאתה רוצה לצחוק על זה? לא נורא. צחוקים, לא? יש לכם איזשהו רעיון לשיר? טה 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 טה. אילי, אביה, סוף סוף חתונה! בבית ספר אריאל הכל החל, בקריאה וכתיבה היה מלך. אמרה המורה שיקפוצו כיתה וכך יצאנו לדרך. מלכת הכיתה בחשבון היא טובה, באופנה לא מתפשרת, יפה וגבוהה וצפצף קולה, קבלו את הקלה. בואו ונשמח איתם, סוף סוף חתונה. כל ששון וכל שמחה, אילי ואביה, מילדות וחברות עכשיו הם משפחה. שמחה, חיות, הומור ופשטות, זו כל החבילה. שנים חלפו להדרכה נכנסו, שם עליה עין כבר שמה. הדרכה ערכים, הרבה חברים, רק חבל שעליו היא לא שמה. קיבל החלטה, נהיית עשה, שינס מותניו למשימה. מקסמיו לא עמדה ומיד נשבתה, וכל השאר היסטוריה. בואו ונשמח איתם, סוף סוף חתונה. כל ששון וכל שמחה, אילי ואביה, מילדות וחברות עכשיו הם משפחה. שבתות וחגים, ילדים, טיולים, הגיל כאן המסע. בואו ונשמח איתם, סוף סוף חתונה. כל ששון וכל שמחה, אילי ואביה, מילדות וחברות עכשיו הם משפחה. שמחה, חיות, הומור ופשטות, את כל החבילה. המדבר לקח אותה באמצע השממה, עם רחפן מהשמיים ירדה לסלסלה. בערך הוא קרא לה, קופסה נפתחה, ואז זה קרה, היא נתנה לו את ידה. אילי ואביה, אילי ואביה, אילי ואביה.